אני אמשיך את הסרטון כי הוא נקטע לי באמצע. אז אני אומר, אפשר להימנע מהסיטואציה בשביל הגנה עצמית. אנחנו תמיד רוצים לא להגיע לסיטואציה שבה אנחנו צריכים להגן על עצמנו, אלא להימנע ממנה מלכתחילה. שאם אתם תעשו את הדברים הקטנים האלו, רוב הסיכוי שאתם תשרדו את אותו אירוע, ואתם פשוט תוכלו להמשיך בחיים שלכם, ותשמרו ותגנו על החיים שלכם, ואולי גם תוכלו להתקשר או ליצור קשר עם המשטרה או עם מי שזה לא יהיה, כדי להתריע על אותו חשד שיש לכם, אם זה חפץ חשוד או אם זה בן אדם או לא משנה באיזה סיטואציה זה. אז כבר בריצה הזאת אני אומר, אני לא מנותק לגמרי מהמציאות, למרות שאני שומע מוזיקה, אני עדיין ערני, אני עדיין מסתכל, גם עכשיו אני נמצא במצב ערני, אני נמצא במצב שאני מסתכל, אמנם אני נמצא במרכז העיר, בלב, במרכז הארץ, במקום, באמצע השמש, אנשים משחקים פה כדורסל, אבל אני מבחינתי נמצא באזור קרב, אני לא יודע אף פעם מה יקרה עוד דקה, ואני רוצה להיות מוכן לקראת האירוע הזה, ולכן מאוד חשוב שאתם תגיעו, גם אם אתם הולכים לסופר, וגם אם אתם עושים, לא יודע מה, הליכה, או הולכים עם חבר, או לא משנה מה, או אפילו נותנים לילד שלכם לשחק בחוץ, תהיו במצב ערני, ולא רק מה זה ערני מבחינתי, ערני זה שאני יודע כרגע איפה הצפון, איפה הדרום, אם עכשיו יש אזעקה, אז איפה המרחב המוגן? אם אני צריך לצורך העניין להתגונן, אני רוצה לדעת מראש מה הולך לקרות. אני לא רוצה להיות בסיטואציה שבה מתקיפים אותי ואני פתאום צריך לחשוב על זה ולהיערך לזה. אז אפילו בפרטים הכי קטנים, עם איזה נעליים אני יוצא להליכה לסופר. אם אני עם כפכפים ואני חייב צריך לרוץ, יכול להיות שהם יקרו לי ויכול להיות שאני לא אגיע לאן שאני צריך להגיע. ולכן, אם החיים שלכם חשובים לכם, ואם החיים של החברים והיקרים שלכם והילדים שלכם חשובים לכם, תעשו טובה, וכמובן תערכו לדברים בפרטים הקטנים. שימו בממד את הדברים שצריך, את הציוד, תחשבו מה אתם צריכים, אם זה ערכה של עזרה ראשונה. כל הדברים האלה, לצערי, אף אחד לא מדבר עליהם. אף אחד לא מדבר עליהם בתקשורת, בחדשות. כל היום מדברים על דברים נורא נורא כלליים. ולצערי, צריך במדינה הזאת הדרכה מסודרת, איך להתגונן, איך להיערך, איך להיות בחירום, איך להציל את החיים שלנו, וגם בסופו של דבר גם איך להתקיף. אוקיי? אנחנו לא צריכים כל הזמן להיות רק במגננה, צריכים ללמד אותנו הגנה עצמית, צריכים ללמד אותנו מה לעשות במצבים שתוקפים אותנו. ולצערי, אני מרגיש שאנחנו בכלל לא בסטייט אוף מיינד הזה. אנחנו עדיין לא הבנו באיזה מלחמה אנחנו נמצאים, רוב האנשים לפחות לא הבינו, ואני חושב שהשעננות הזאת היא צריכה להתחלף במשהו אחר. כמובן זה צריך לבוא גם מהאנשים, כי בסוף הם אלה שצריכים להגן על עצמם. אבל אני רוצה להגיד שאני מהצד שלי מגיע מאוד מאוד מוכן, מאוד ערוך, וגם ככה אני מתדרך את המשפחה, את החברים, את הלקוחות שלי, את כל מי שמסביבי. עם דברים קטנים, לא צריך להיכנס לפאניקה ולהיכנס למצב חירום ולחץ והיסטריה, צריך להיות רגועים, אבל צריך לבוא ממקום של לקחת שליטה, להסתכל רגע שנייה על הסיטואציה, לקרוא אותה לפני שהיא מתחילה להסלים ולפני שהיא מתחילה להפוך למשהו שהוא בלתי ניתן לשליטה מבחינתנו. אז אני מקווה שזה נתן לכם איזושהי התחלה של משהו, אני אנסה לעשות סרטונים נוספים בכל מיני וריאציות, בכל מיני סיטואציות, באמת בדברים הכי קטנים, המחשבות הכי קטנות שאולי יעזרו לכם להיערך, להתכונן לקראת חס וחלילה אירוע או משהו שפתאום יכול לתפוס אותנו לא מוכנים. אז אנחנו ניפגש בסרטון הבא, מאחל לכם רק בשורות טובות, ביחד ננצח, אוהב אתכם, להתראות.